רפאל, מה זה? מה הבאת לנו עכשיו? אהלן חברים, בואו תראו מה הבאתי להם פה. תותח קצף מטורף, שהולך להרים כל אירוע. התותח הזה יודע לראות עד 7 מטר. בואו אחריי תראו מה הבאתי להם עוד. יש לנו מתקן כלייה מדהים, 4 תחנות, תנו לאירוע שלכם צבע, חוויה מטורפת לילדים. זה מסלול נינג'ה של 26 מטר. המתקן הזה מפלצתי, אין ילד שלא רואה אותו ומשתגע עליו. תראו את המתקן, יש לנו פה ים של מכשולים. הם הולכים ממש, אבל ממש ליהנות היום. רפאל, מה לגבי אוכל? אנחנו רעבים. בואו תראו איזה עמדות מזון יפות וטעימות, אנחנו מביאים לכם בלול אליהם. יש לנו פה תוספות הכי טעימות שיש. ופל בנגי, עזבו שטויות. תראו את המכונות גלידה אמריקאי, כמובן עם תוספות, עם רטבים. חברים, האירועים הכי שווים בגלול אליהם. אנחנו רוצים לשמח שהילדים שלכם באמת, עם הדברים הכי איכותיים שיש. לא הבנתם, יש רק